اینی آنگلیت ها داو دیگه آنگلی میپام اینون اک یودیم لامن کپتن اخویت יהודיה יהודיה סוואט יהודיה סוואט מה? אתה נה לא מזמן, לא היה מנפח אתה תעבור דרך שום וזהו, מפה אתה לא תעבור ממנוע מה אתם עושים אתם? בנון מה אתה גבר? עבור לצד השני מי אמר לך אני גבר? תקשיב, מפה עבור לצד השני מפה אי אפשר לעבור, אתם עבור מהצד השני למה? כי ככה החליטו, אסור לעבור טוב? תודה ימין, ממנו, ממנו.